ברוכים הבאים ליוגה נידרה. הנכם מוזמנים להצטרף אליי ליוגה נידרה קצרה והרפאיה קצרה, הבאת אנרגיה חדשה אל הגוף והתכוננות להמשך היום. אז בואו נשכב במקום נוח, זה יכול להיות על מיטה, זה יכול להיות על מזרון יוגה, נתמוך מעט בראש, אם צריך כרית מתחת לברכיים, נעשה סידורים אחרונים כלשהם לצורך התכוננות להישאר ללא תזוזה למשך 10 דקות הקרובות. נתחיל בהתרכזות בנשימה, נשימה עמוקה, נושמים דרך האף, 1, 2, 3, ונושפים דרך האף, 1, 2, 3. שאיפות עמוקות וארוכות. בואו נתרכז בצלילים וקולות במרחק. נשמע ציפורים מצייצות, מכוניות נוסעות, כל צליל וקול שאנחנו שומעים במרחק. רחוק רחוק. ולאט לאט נתרכז בצלילים וקולות בחדר שאנחנו נמצאים בו או בטבע, קרובים אלינו. ועכשיו נתרכז בצליל הנשימה ובקולות פנימיים שניתן לשמוע אותם, אפילו את זרימת הדם. בואו נתרכז עכשיו במשקל הגוף. הגוף כבד כבד, הראש כבד, הצוואר כבד, הכתפיים כבדות כבדות, הזרועות כבדות, כפות הידיים כבדות, בטן כבדה, אגן כבד כבד, הרגליים, כפות הרגליים. ממש מורגש המשקל הגוף כנגד הרצפה. עכשיו בואו נתרכז בגוף קליל. הגוף קל קל, כמו נוצה שעפה ברוח. הראש קל, הצוואר קל, הבטן קלה, האגן קל קל, הרגליים וכפות הרגליים. הגוף קל קל. עכשיו בואו נתרכז בתחושות הגוף. נסרוק את הגוף מהקודקוד, מהגולגולת, לקצות הבעונות. סריקה פנימית, מסתכלים פנימה, את הראש, את הכתפיים, זרוע ימין, זרוע שמאל, חזה, בטן, אגן, ירחיים, ברכיים, שוקיים, כפות רגליים. עכשיו נסרוק את הגוף מלמטה למעלה. ברגע שאנחנו מרגישים איזושהי תחושת גוף,
מתרכזים בה לרגע וממשיכים עם ההדרכה שלי. כפות רגליים, שוקיים, ברכיים, ירכיים, אזור האגן, חזה, כתפיים, זרועות וכפות ידיים, כתפיים, פנים ועד קודקוד הראש. בואו נרגיש את כל הגוף, לא איבר מסוים בגוף, אבל את כל הגוף בו זמנית. כל הגוף בו זמנית. הרגשה של שלמות. מרגישים את כל הגוף ביחד. עכשיו אנחנו יוצאים למסע קטן בטבע. אנחנו הולכים על שביל, שביל בתוך יער. שומעים את הציפורים מצייצות, שומעים את הרוח נושבת. מגיעים לאזור מאוד נעים, השמש זורחת. חיות רצות בטבע לידינו. אנחנו רואים בית גדול. מתקרבים אל הבית. מזרקה עם מים זורמים. ציפור מתיישבת לנו על הכתף. היא מצייצת ורוצה לספר לנו סיפור. גדי מגיע אלינו. אנחנו יכולים ללטף את הגדי. דוב גדול מגיע, דוב חברותי. מקבלים חיבוק גדול מהדוב. אנחנו יושבים באמצע, והחיות סביבנו. חיות חברותיות, חיות שראינו פעם, אולי בחלום. הם מזמינים אותנו לשכב במרכז המעגל. השמש זורחת. אנרגיה חדשה נכנסת אל הגוף, אנרגיה של רפואה, אנרגיה של הרפיה, אנרגיה של שלווה. לאט לאט אנחנו חוזרים אל הנשימה. לאט לאט אנחנו חוזרים אל הגוף שלנו, הגוף האהוב שלנו. חוזרים לנשימות ארוכות ומלאות. מזיזים את הגוף לאט לאט.
זיזים את הראש מצד לצד, את הרגליים. יוגה נידרה הסתיימה. אני מאחל לכם יום נהדר. אתם מוזמנים להצטרף אלינו לערוץ היוטיוב שלנו לעוד הרבה מדיטציות, גם בעברית וגם באנגלית. נשמח לראות אתכם. מונאי הילינג, שם הערוץ. להתראות ויום נפלא.